שלום, היום נראה איך להכין צמיד בצורת חץ, כמו שאתם רואים פה. מערכה לומי גומי. אז דבר ראשון, שמים גומייה בצורה של חץ, בצורה של X או 8. ואז שמים עוד 2 גומיות, בלי X או משהו מיוחד, ואז לוקחים את העיגול הזה מלמטה, ומעלים למעלה, וגם מהצד השני, בעזרת המקל הזה. ואז שמים עוד גומיה, ולוקחים את הגומיה מלמטה, ומעלים. אז עוד גומיה ומעלים, וככה זה ממשיך. הצבע של הגומיה לא ממש משנה איך הצמיד יצא טוב או לא טוב. וככה זה מתקדם. ואז עוד גומיה בצבע כזה. וממש מתחילה לקבל פה צורה. עכשיו אני אדגים איך לסיים את הצמיד, על הצמיד שהכנתי מקודם. הנה. זה צמיד מאותו סוג, זה פשוט ככה הוא נראה כשמסיימים כבר. הנה. עכשיו נשים את זה בצורה שזה בעיקרון יצא לכם כשתסיימו את הצמיד. זה נראה ככה. מה שקורה זה שלוקחים את הגומייה מלמטה ומעלים, לוקחים את הגומייה השנייה מלמטה ומעלים, אנחנו נקרא את זה בחד כחול, עד משחידים את המקל בין שני אלה, ומכניסים את הקליפס, הוא בצורת טסט כזאת. צד אחד מכניסים את החלק הזה, הנה, רגע, משחילים את זה פה, ואז מעבירים את הקליפס. וככה עושים גם מהצד השני, שהוא לא יתפרק בכלל בגלל הצורה שבה התחלנו. ונוצר צמיד.